קוראים לי ניר שי, אני בת 21, ואני הקמתי את תוכנית אופרס, תוכנית לקידום נשים במקצועות המדע והטכנולוגיה. בתוכנית שלנו אנחנו מפגישות בין מתנדבות בתיכון לבין תלמידות כיתה ו' לסדרת מפגשים בנושא פיזיקה ותכנות. המטרה שלנו היא להראות לתלמידות כיתה ו' שיש להן מישהי שהן יכולות לשאוף להיות כמוה. ממש למחוק את המשפט, את לא יכולה להיות מה שאת לא יכולה לראות. בעצם התיכוניסטיות שלנו שמקבלות על ההתנדבות שלהן שעות מעורבות חברתית, הן המודל ההשראה לתלמידות הצעירות שלנו. הן מראות להן שרק עוד 5 שנים מהיום הן יכולות להיות במקומן. זאת אומרת, אנחנו לא רוצים להפגיש אותם עם פרופסור לפיזיקה שהיא משהו שהן עוד לא יכולות לדמיין בכלל. אנחנו רוצים להפגיש אותם עם מישהי שממש יודעות מה זה להיות תלמידה בכיתה י', הן יכולות לדמיין את זה בראש שלהן ולכן יכולות לחלום להיות כמוה. אנחנו עושים להם שיעורים חווייתיים, מקצועיים בפיזיקה, מראים להם שמדע יכול להיות גם כיף. אנחנו מספרות להם על נשים שצריכו להיות גם אימהות וגם לעשות מחקר בפיזיקה, ומספרות להם על אסטרונאוטיות שצריכו לפתוח בבית גם סטודיו לריקוד. כדי שנדעו שלהיות אישה במדע זה לא מה שהן מדמיינות, זה לא מישהי שיושבת בחדר סגור. אנחנו מראות להם שלהיות אישה במדע זה גם להשפיע על העולם, ומעבר לזה שאם הן יבחרו הן יכולות. אנחנו מחפשות בעיקר את התלמידות השקטות, אלה שעוד לא בטוחות שהן מסוגלות להיות מצוינות, ומראות להן שדווקא יש להן את זה.